ערב טוב לכל מי שאיתנו היום. אנחנו שוב ביום שלישי מקצועי מתוך מעבדת המחקר של בית ליבלינג. בית ליבלינג, אני מזכירה, שיתוף פעולה של עיריית תל אביב, מנהל הנדסה, מחלקת השימור עם ממשלת גרמניה. ואנחנו פה מציגים לכם מחקרים, רעיונות שקשורים לאדריכלות עכשווית, וכל מה שנוגע לתכנון עירוני בכלל ולאורבנולוגיה, קיימות וכמובן אדריכלות ושימור. המקום שלנו פתוח, אתם מוזמנים לבוא, יש לנו הרצאות, סיורים, יש לנו סדנות לילדים, בית קפה מקסים, וכמובן את מעבדת המחקר שלנו שמציגה כל פעם דברים חדשים, כולל גם תערוכות. היום אני מאוד נרגשת להזמין דוברת שכבר הרבה זמן חיזרתי אחריה, וכל הזמן היה לנו כזה on and off, היא הייתה בארץ, ואז נסעה לארצות הברית, ופשוט הגעתי אליה דרך המון המון המלצות מעולות, מתוך הרצאה ששמעו אותה באוניברסיטת תל אביב, ואני היום עם דוקטור אביגיל זקס, היא חוקרת ומומחית בתחום תיאוריית המגורים באדריכלות, שתכף היא תסביר לנו מה זה אומר, ופרופסור בפקולטה לאדריכלית באוניברסיטת טנסי בארצות הברית. עכשיו, אני התקלתי אותה, אני חשבתי שהיא תרצה באנגלית, ובסוף עבורנו היא הסכימה לדבר בעברית, אז אנחנו מקבלים זאת בברכה, ואם מדי פעם יהיו מושגים באנגלית, אני ככה אעצור אותך, אביגיל, וננסה להעביר אותן ביחד. ואני מזמינה את כל הצופים שלנו, גם בפייסבוק כמובן, וגם כאן בזום, לעשות לנו בצ'אט, לכתוב לנו, לשאול אותנו וכדומה. פשוט להגיב על מה שקורה. אם אתם בפייסבוק, כמובן תעשו לייק, זה תמיד מוסיף. או שתכתבו פה בזום גם את הכתובת אימייל שלכם. ואנחנו ניפגש, אביגיל, עוד כ-45 דקות לכזה סיום, שבו אנחנו נציף אותך בשאלות ובדיון, אני מקווה, מרתק על מה שקורה עכשיו. אז אני כרגע לא שומעת אותך, אני מקווה שאת... עכשיו את שומעת? עכשיו אני שומעת אותך. אז אביגיל, תודה רבה שהצטרפת אלינו. בשמחה רבה ותודה רבה לכם. ורק נעשה פה חיבורים. כן, ועוד דבר אחד. אוקיי? מצוין. אז שוב תודה רבה, ואני רק אחזור שוב על משהו ששורת לך. סליחה, אביגיל, עכשיו רואים את הנוטס שלך, את הפרזנטר שלך. עכשיו כן רואים את הנוטס, זהו, זה מה שדאגתי. אז סליחה, אז אנחנו נעשה את זה אחרת. זאת בדיוק הייתה הדאגה שלי. אני אנסה עוד פעם. אין בעיה, בינתיים אני אולי קצת... אם עכשיו סידרתי את הבעיה. בבית לקראת שבוע הבא. או, הנה זה כבר עובד, אז נעשה את זה אחרי הרצאה. זה רק העניין שלי ללחוץ על הכפתור הנכון. אוקיי, אז שוב, תודה רבה. ואני רוצה לחלוק איתכם היום מחקר שהתחיל בתור הדוקטורט שלי באוניברסיטת ברקלי, ונמשך והתארך לספר שפורסם לפני שנתיים בערך, ושאני מאוד שמחה לחלוק אותו, הוא מרתק אותי, אני מקווה שיעניין גם אתכם. אז אני אתחיל בזאת שהנושא הוא מודרניזם בארצות הברית, וכשאדריכלים והיסטוריונים מדברים על מודרניזם בארצות הברית, הם מתארחים אותו קצת אחרת ממודרניזם באירופה. הסיפור הוא בדרך כלל שאדריכלים באירופה התחילו לחשוב על מודרניזם, אבל בעצם שעד 1932 אמריקאים לא כל כך ידעו מזה. אבל ב-1932 נערכה תערוכה מאוד מאוד חשובה במוזיאום אוף מודרן ארט, או כמו שהוא בדרך כלל מכונה המומה בניו יורק,
שבו האוצרים של התערוכה הביאו דוגמאות של אדריכלות שכבר נבנתה באירופה, בעיקר בצרפת וגרמניה, אבל לא רק. היו גם כמה דוגמאות אמריקאיות, אבל בעיקר אירופאיות. וכמו שאתם רואים בתמונה משמאל, הם הביאו את זה בתור תמונות של צילומים של הבניינים ומודלים של הבניינים. ובעצם הציגו לקהל אמריקאי רחב את הסטייל, זאת אומרת, את האסתטיקה של הבניינים באירופה, והטענה היא שהם פחות הציגו את החלק הפוליטי, שבהחלט היה חלק ממודרניזם בגרסה האירופאית. אבל התערוכה הזאת הייתה כל כך חשובה, שבדרך כלל מתייחסים אליה בתור ההתחלה של מודרניזם בארצות הברית, וחלק נוסף מהסיפור הוא שכמובן חלק מהאנשים, חלק מהאדריכלים המודרניסטים, בעיקר וולטר גרופיוס ולודוויג מיס ואן דר רוה, הגיעו לארצות הברית ב-36 וב-37. גרופיוס הגיע להרווארד, למה שנקרא GSD, the Graduate School of Design, ועבד שם, והסיפור הוא בדרך כלל, הנה, כאן זאת ההתחלה, מכאן נמשכו הדברים. את הסוף של המודרניזם, אמריקאים בדרך כלל מייחסים לפרסום של שני ספרים, שרוברט ונטורי היה מעורב בשניהם. הראשון זה ספר שהוא פרסם לבד ב-1966, שנקרא Complexity and Contradiction in Architecture, שבו הוא בעצם קרא לאדריכלים להביא חזרה את המורכבות ואת את ה-contradictions, זאת אומרת, ואת הניגודים הפנימיים שלדעתו היו בארכיטקטורה במשך כל הדורות, ושארכיטקטורה מודרנית ככה השילה מעליה. ועוד יותר אפילו, הספר Learning from Las Vegas, שהוא כתב יחד עם דניס סקוט בראון ועם סטיבן אייזנהאואר, שבו הם דיברו על החשיבות של סימבוליזם ושל ארכיטקטורה כשפה ולא רק כפונקציה. ובעצם שני הספרים האלה, יחד כמובן עם דברים אחרים, אבל אלה שני דברים חשובים, מתייחסים אליהם, שחררו את הארכיטקטורה האמריקאית מלפיתה של המודרניזם ושחררו אותה לפוסט-מודרניזם. עכשיו, בתור היסטוריונית מתחילה, אחד הדברים שלמדתי לעשות זה להסתכל על נרטיב מהסוג הזה ובעצם לשאול לגביו שאלות. האם באמת זה הסיפור שמתאר היטב את מה שקרה? או האם אנחנו יכולים לסבך קצת את הסיפור הזה, באנגלית בדרך כלל אומרים problematize it, ולהציע נרטיב מורכב יותר שמביא לתוכו גם מורכבויות אחרות. והרעיון המקורי שלי, כשהתחלתי את הדוקטורט בברקלי, היה להסתכל על איך לימדו ארכיטקטורה, זאת אומרת על הוראת הארכיטקטורה, והטענה שלי הייתה שבעצם כשגרופיוס ואחרים הגיעו לארצות הברית, הם הגיעו לתוך עולם שבו לימדו ארכיטקטורה בשיטת הבוזר. זאת אומרת שהייתה שם כבר דרך ללמוד ארכיטקטורה, וששני הדברים האלה התערבבו ביחד, ושבעצם במשך כל הזמן שאמריקאים היו מאוד נאמנים למודרניזם, היה שם בתוך הסטודיו, היו שם כל מיני דברים אחרים, שאחר כך צצו ועלו בשנות ה-60. אז כך התחיל הפרויקט, והלכתי לחפש סימוכים ועדויות, שבאמת ההשערה שלי ישבה משהו, וגיליתי שאני לגמרי טועה. זאת אומרת, יכול להיות שהסיפור הזה על באוהאוס ובוזאר מתערבבים באוניברסיטאות אמריקאיות הוא נכון, אבל במקום זה מצאתי שהאדריכלים שהיו, שדיברו הרבה, שהיו חלק מהותי בשיחה ובשיח על אדריכלות, דווקא לא התייחסו לאירופה כמעט בכלל. מבחינתם הבוזר היה היסטוריה, הבאוהאוס היה משהו נורא מעניין, אבל לא כל כך מתאים לנו. ובמקום זה, אנשים שאני התחלתי לקרוא את, לקרוא את מה שהם כתבו, ולהסתכל על האדריכלות שהם תכננו ועיצבו, היו הרבה יותר מעורים בשאלות אמריקאיות לגבי גם פוליטיקה וגם מדע. ובמיוחד הם התעניינו בעניין הזה ש-environmental design, או כפי שאני חושבת הכי טוב לתרגם את זה, עיצוב סביבתי, ואני מקווה להראות לכם גם למה הם התכוונו ולמה, וגם למה אני חושבת ש-environmental design זה שם מתאים.
אז בעצם הסיפור, כשהתחלתי להתעמק בו יותר, גיליתי שהסיפור בעצם מתחיל, או אפשר להתחיל אותו, ממש באותו מקום. זאת אומרת, אם מסתכלים שוב על התערוכה ב-1932 במומה, אז באמת רובה, כאילו רוב החדרים שלה, היו מוקדשים לפרויקטים אירופאים ולצילומים ולמודלים, במילים אחרות, לסגנון האדריכלי ופחות לתוכן ולמהות האדריכלית. אבל אם היית מבקר בתערוכה והתעמקת בה, והלכת לסוף סוף, לחלק שסימנתי כאן בכחול, שם היה חלק קצת שונה, שהוכן על ידי קבוצת אנשים, לאו דווקא אדריכלים, רובם דווקא לא היו אדריכלים, קבוצת אנשים אמריקאית, שקראו לעצמם The Regional Planning Association of America, זאת אומרת, אגודת המתכננים האזוריים של ארצות הברית, והם הקדישו את החלק הקטן שניתן להם בתערוכה הזאת לנושא של housing, לנושא של דיור. נושא שכמובן האירופאים היו עסוקים בו מאוד, אבל שהיה בעל גוון אחר לגמרי בארצות הברית, בעיקר לא היה מובן מאליו שהממשלה צריכה להקדיש כסף וזמן לדיור. כמו שבהרבה מקומות באירופה, ואחר כך גם בפלסטינה ובישראל, היה די ברור מאליו. בארצות הברית זאת הייתה הטענה שצריך להקדיש לדיור, וצריך לבנות דיור עבור אנשים, הייתה עמדה פוליטית די שמאלנית, האמת. אז במילים אחרות, בעצם מה שה-Regional Planning Association of America, ומי שכתב בשבילם את החלק שלהם, בקטלוג של התערוכה, היה מישהו בשם לואיס ממפורד, אז אני אדבר בשמו, למרות שהוא לא היה לבד בכלל. אז בעצם זה שממפורד והחברים שלו בחרו להקדיש את החלק שלהם להאוזינג, הם הביאו עמדה פוליטית חשובה. אבל יותר מזה, אם קוראים את הקטלוג של התערוכה וקוראים את החלק שלהם, מוצאים שהטענה הייתה מורכבת יותר, ושהרעיון הזה של סביבה ושל תשומת לב לסביבה נכנסת כבר כאן. אז בעצם מה שממפורד טען זה שאם חושבים על בית רק בתור מכונה, זה לא מספיק. זאת אומרת שמכונה זה טוב, אבל צריך לחשוב על בית בתור יותר מזה. צריך לחשוב על בית בתור סביבה שעוטפת אנשים, שחושבת על אנשים, שמתייחסת לאנשים, שאנשים יכולים להתייחס אליה. ומבחינתו, היופי מגיע מתוך ההנאה ומתוך ההתאמה של אנשים לסביבה שלהם. לא מתוך איזושהי אסתטיקה שהיא לא קשורה אליהם, שהיא באיזשהו מקום אידיאלי, כמו שהרבה מהאדריכלים האירופאים חשבו על אסתטיקה, אלא אסתטיקה היא משהו שהוא אמר, arises out of the actual, כלומר יוצאת מתוך החיים עצמם. חלק אחר ממה שהוא אמר, זה שמה שהזכרתי כבר קודם, זאת אומרת שהממשלה חייבת להיות מעורבת בבנייה של דיור בשביל האנשים, וזה שצריך לנצל את כל הכוחות הרציונליים והמאורגנים, את משהו, כל מה שקשור במדע, אבל בעיקר בעבודה משותפת ובארגון מקצועי, בשביל לבנות דיור. זאת אומרת שזאת בעיה שצריך להתייחס אליה במלוא הרצינות ובצורה מאוד מאוד מעשית ומאוד רציונלית. ואולי הכי חשוב לסיפור הזה, זה שהוא אומר די במפורש, לדעתו, האדריכלות המודרניסטית שמגיעה מאירופה היא מצוינת, היא מעניינת, ויכול להיות שחלק מהפתרונות שאדריכלים הציעו הם פתרונות מצוינים לבעיה של דיור ושל סביבה, אבל שזה לא בהכרח כך. זאת אומרת שצריך לבחון כל בעיה בפני עצמה, ולפעמים הסגנון האדריכלי, מה שבארצות הברית, הסגנון המודרניסטי,
הכירו אותו בסופו של דבר בשם The International Style, הסגנון הבינלאומי. יכול להיות שזאת באמת האדריכלות המתאימה, אבל שיכולים להיות גם מקרים שבהם אדריכלות אחרת או סגנון אחר, מקומי יותר, עם חומרים אחרים, הוא דווקא הפתרון הנכון. ושוב, אני מדגישה שהוא צריך לבחון כל שאלה לגופה. אז הדעות של ממפרד ושל אחרים סקרנו אותי מאוד, ובמיוחד סקרנו אותי כשהסתכלתי על משהו משנות ה-60, זאת אומרת מהתקופה שבה אמריקאים רואים את סוף המודרניזם, ובעיקר על, על, על דין לחשבון שנכתב על ידי American Institute of Architects. זה מוכר בדרך כלל בשם The Princeton Report, כי אנשים שכתבו אותם היו בזמנו באוניברסיטת פרינסטון. והתמונה משמאל היא אחת האילוסטרציות של הדוח הזה. והדוח הזה היה דוח מורכב מאוד עם הרבה מאוד חלקים, אבל במהותו האורחים שלו טענו שהגיע הזמן לפתוח את הוראת ארכיטקטורה ואת הוראת הנושא של מה זאת סביבה ומה זה אורבניזציה וכן הלאה, לכמה שיותר אנשים, לקהל רחב יותר ולא רק לאנשים שהם אנשי מקצוע. ושבעצם זה שנחנך את הקהל הרחב להבנה של המרחב הציבורי, זאת הייתה הטענה המרכזית, אנחנו כך באמת נתרום וכך באמת נביא ארכיטקטורה טובה, במקרה הזה לארצות הברית. עכשיו, מה שריתק אותי בדוח הזה, חוץ מזה שהרבה מהמרצים שלי בברקלי התייחסו אליו כל הזמן, היו שני דברים. קודם כל, שהם בכלל לא משתמשים במילה ארכיטקטורה. זאת אומרת, במשך כל הדוח הם טוענים, אנחנו צריכים ללמד לעיצוב סביבתי. זה צריך להיות, זאת צריכה להיות המטרה שלנו. והדבר השני הוא שהדוח הזה עורר שערה עצומה, והרבה מאוד אדריכלים כעסו מאוד, והתעקשו שלא, אדריכלים עושים אדריכלות, עיצוב סביבתי זה משהו אחר. ואחד הקולות הכי חזקים בעניין הזה, היה מישהו בשם צ'רלס דאבליו מור, שבזמן הזה כבר היה בייל, אבל לימד בברקלי בשנות ה-60, בתחילת שנות ה-60, והציור הזה מצאתי אותו בין הדפים שלו, זה פשוט אחד האיורים שלו, אבל אני חושבת שמציג יפה את שתי הגישות השונות. מצד אחד, הכותבים של הפרינסטון ריפורט, כמו ממפרד, היו עסוקים מאוד ברציונליזציה, בארגון, בסדר, בהבנה של החלקים השונים ואיך הם מתארגנים ביחד. ומצד שני, צ'רלס מור שם הרבה יותר דגש על הצד הפנומנולוגי, על הצד האינטואיטיבי, על האומנות, הרבה פעמים מתייחסים למה שהוא עושה בתור קצת כאילו מצחיק, או אפילו נינוח, ובעצם יש כאן שתי גישות שונות, שכמובן שתיהן חלק מהארכיטקטורה, ב-67, כשהדוח הזה יצא, בוויכוח הזה, הדיון באמת עלה לטונים מאוד מאוד גבוהים בארצות הברית, ובמידה מסוימת זה היה הסוף של הדיון על environmental design. זאת אומרת, כמו מודרניזם, הוא חי איזה שם חיים משנות ה-30 אל תוך שנות ה-60, אל סוף תוך ה-60, ואחר כך הוא בעצם נעלם מהשיח אדריכלי. אז הפרויקט שלי נהיה לחקור את המונח הזה, ולמה הוא עלה בשנות ה-30, ולמה הוא נעלם אחר כך, מה קרה לו, ולמה בעצם אנשים השתמשו בו. והיה לי גם עניין מאוד אישי בזה, בברקלי, הפקולטה לארכיטקטורה היא חלק מקולג' יותר גדול, שנקרא ה-College of Environmental Design. זאת אומרת, בברקלי, לעומת מקומות אחרים, היה איזשהו שריד לתקופה הזאת, שאנשים עדיין התייחסו אליו ברצינות רבה. אז במילים אחרות, חלק מהפרויקט היה גם להבין טוב יותר את האוניברסיטה שבה אני נמצאת, ובמה היא דומה ובמה היא שונה
מאוניברסיטאות אחרות, שהיא בחרה לקרוא לעצמה, או יותר נכון לקרוא לחלק ממנה, College of Environmental Design. אז אחד הדברים הראשונים שעשיתי בפרויקט הזה, היה פשוט לחקור את ההתחלה של הקולג' הזה, שהשם ניתן לו ב-1959, והמחשבה באמת לאחד בין ארכיטקטורה, תכנון ערים ואזורים, ואדריכלות נוף, שאלה שלושת החלקים של הקולג', התחיל כבר בתחילת שנות ה-50. ומה שגיליתי זה שלא מעט מהאנשים שהיו מעורבים בהחלטה הזאת, היו עוד בשנות ה-30 חלק מקבוצת אדריכלים ומתכננים, שהתארגנו יחד והרגישו שזה הזמן למשהו חדש, שזה הזמן לשנות את פני הארכיטקטורה, וכמו הרבה אנשים שלא הייתה להם לא עבודה ולא הרבה אופציות אחרות בשנות ה-30 בארצות הברית, גם הם ארגנו תערוכה, במקרה הזה במוזיאון בסן פרנסיסקו, ב-1939, ובו הם בעצם טענו שהגיע הזמן לחשוב על הסביבה בצורה הוליסטית, שאם אדריכלים ומתכננים ואדריכלי נוף לא יעבדו ביחד, אז בעצם אנחנו לא נוכל באמת לפתור את בעיית העולם המודרניסטי, העולם המודרני יותר נכון. זאת אומרת, באמת להגיב כמו שצריך לכל הדברים שהעולם המודרני צריך. ושבעצם, כשהם אחרי המלחמת העולם השנייה, ובארצות הברית, למזלם, הם יכולים לדבר על אחרי המלחמה ולהתייחס למלחמת העולם השנייה, אז כשאומרים post-war, מתכוונים לשנות ה-40 המאוחרות ושנות ה-50 ושנות ה-60, כשהם כבר דברים נרגעו, והם כבר היו חברי סגל באוניברסיטה, הייתה להם את ההזדמנות בעצם להנציח את הרעיונות האלה שהם דיברו עליהם בשנות ה-30, והם עשו את זה בזה שהם באמת יצרו את הקולג' הזה, ומימין תמונה לא עכשווית של הבניין, וקראו לו College of Environmental Design, ושוב, העניין היה שמחברים בין מקצועות שונים, מחברים בין עיצוב ותכנון. אני חושבת שבעברית אנחנו לא מפרידים בין המילים האלה, באותה מידה שאמריקאים מפרידים, תכנון זה מעשה פוליטי, תכנון זה מעשה ציבורי, ועיצוב זה יותר קשור באסתטיקה, ככה הם לפחות משתמשים במילים היום, אז להביא אותם ביחד היה שוב עמדה מאוד מאוד פוליטית. אז זו הייתה הדוגמה הראשונה שבה ניסיתי להבין את העניין הזה של environmental design, אבל כמובן שהתרחבתי מעבר לברקלי, זה לא רק סיפור על ברקלי, זה סיפור על הרבה אוניברסיטאות, וגם כפי שתראו על לא מעט משרדי אדריכלים. ודוגמה נוספת יחסית דומה הייתה בהרווארד, שם לימד מישהו בשם סרג' שרמייף, שהוא דווקא היה זה שהיה אחראי תקופה מסוימת על הקורס הראשוני של הסטודנטים, שזה היה נושא שדנו בו הרבה מאוד בהרווארד, על מה הדבר הראשון שצריך ללמד סטודנטים. ושרמייף בשלב הזה, בשנות ה-50, כשהוא היה אחראי על הקורס הזה, כבר היה בשלב שהוא מצד אחד היה מודרניסט בגישה שלו, ומצד שני, כמו ממפרד לפניו, דאג שסגנון, שאדריכלים מתעניינים יותר בסגנון מאשר במהות של הארכיטקטורה. אז מבחינתו, הקורס הראשוני היה מיועד להראות לסטודנטים את המורכבות של כל בעיה ארכיטקטונית, ולגרום להם לשים לב לבעיה ופחות לפתרונות שכבר יש אותם, במילים אחרות, לסגנונות שכבר יש אותם. שרמייף הוא מעניין כי הוא, בין השאר, בין הדברים שהוא עשה, היה לכתוב ספר שנקרא Community and Privacy, Toward an Architecture of Humanism, והוא כתב אותו יחד עם משהו בשם כריסטופר אלכסנדר, שיכול להיות שנתקלתם בו, ואחד הנושאים שהם דנים בו בספר הזה, זו השאלה של איך אדריכלים יכולים לשתף פעולה עם אנשים אחרים. איך התהליך הזה יכול לקרות?
וכאן, שוב, זה היה מאוד קשור לעניין של סגנון, הם פחדו שאם מישהו, אם אדריכלים יתנו יותר תשומת לב לסגנון, אז בעצם אנשים אחרים לא יוכלו לתרום לשיח, ולא יוכלו לתרום לתהליך שבו בניינים נוצרים. אז מבחינתם, להעביר את תשומת הלב מסגנון לבעיה המקורית, את הדרך לפתוח את הארכיטקטורה לשיתוף פעולה עם בעלי מקצוע אחרים, בדיוק כמו שבברקלי. כריסטופר אלכסנדר אחר כך פרסם את, את, את החלק שלו בעבודה המשותפת עם שרמייף, בתור ספר שנקרא Notes on the Synthesis of Form. אלכסנדר היה מתמטיקאי בהכשרתו, ורק אחר כך הגיע לארכיטקטורה, אז הוא באמת הדגיש את החלק המתמטי, והטענה שלו הייתה זה שאם אדריכלים יפסיקו לחשוב על, על התהליך של עיצוב בניינים בתור משהו שנובע מתוך אמנות, נובע מתוך רגישות לצורה ולאסתטיקה, אלא במקום זאת יחשבו על זה בתור תהליך רציונלי, שבו מבינים מה הן הבעיות, מפרטים את החלקים השונים של הבעיה, ואחר כך מתוך ההבנה הרחבה הזאת מגיעים לפרויקט שבעצם עושה סינתזה מכל האספקטים השונים של הבעיות, אז גם הארכיטקטורה תהיה יותר טובה, וגם אנשים יוכלו לשתף פעולה ולתרום לתהליך. והרעיון הזה, שכמובן אצל לא מעט אנשים עורר התנגדות רבה, אצל אחרים דווקא היה מאוד מאוד סקרן אותם, ואחד הדברים שצמחו מתוך הספר הזה ומתוך השיח על הנושא הזה, הוא העניין של, של ליצור פרוגרמה, של בעצם שהאדריכלים ישימו, יתנו את אותו תשומת הלב להבין מהי הבעיה, כמו שהם נותנים לפתרון שלה. וכאן אתם רואים דוגמה של משהו שהכינו, שמשרד אדריכלים מאוד גדול, בשם קודיל רולט סקוט, בדרך כלל ידוע בתור CRS, בנו לעצמם שם בתור מתכננים של בתי ספר ושל בניינים אחרים, אבל בעיקר של בתי ספר. כך הם הציגו את התהליך שלהם לקוראים של The Architectural Record, במילים אחרות של אחד המגזינים הנקראים ביותר בארכיטקטורה בארצות הברית. אז, וזה משהו שעוד אנשים אחרים עשו. אז גם זה היה חלק מ-Environmental Design, המחשבה הזאת ששמים לב לתהליך, באותה מידה ששמים לב לתוצאה. ויליאם קודיל, אחד מהמקימים של קודיל רולט סקוט, גם לימד באוניברסיטה בשם טקסס A&M, ושם הוא ערך מחקרים עם הסטודנטים שלו וגם עם עוזרי מחקר, ואחד הנושאים העיקריים שהוא התעסק בהם הייתה השאלה של תאורה ושל, עוד לא מיזוג אוויר, אבל של תנועה של אוויר בתוך חדרים, הוא בעיקר התעניין בחדרי לימוד, זאת אומרת, בכיתות, בבתי ספר. אז כאן אנחנו רואים אותו עובד עם, זה לא הוא, זה קולגה שלו, עובד עם סטודנטים, והוא גם פרסם ספר על, על תכנון של בתי ספר, שבו הוא הציג לא מעט מהמחקר הזה שהוא עשה עם הסטודנטים, וגם כאן הוא השתמש במילה סביבה בתור המילה המרכזית. כמו שזה שנות ה-50, אז כמובן שמן אמור לייצג את כל האנושות, זה חלק מההיסטוריה של זה. מה שחשוב לי כאן זה שהוא בעצם השתמש במילה סביבה, בהתייחס לשאלה של איך יוצרים מצב של אנשים נוח בתוך הכיתות שלהם, שיהיה להם מספיק אור, שיהיה להם מספיק אוויר, הם נוחה. וקודיל הוא רק דוגמה קטנה, הוא ממש לא היה לבד, הרבה אנשים אחרים התעסקו בזה, בעיקר בסוף שנות ה-40, בתחילת שנות ה-50. דוגמה נוספת היא מישהו בשם ג'יימס מרצ'נט פיץ', שלימד הרבה מאוד שנים בקולוניה, ולימד הרבה מאוד סטודנטים, בעצם מתאר את הארכיטקטורה בתור
המסך שמחבר ואזן בין האדם מצד אחד ובין הסביבה שלו מצד שני. והעבודה הכי ידועה בארצות הברית בתחום הזה הייתה של שאחים בשם אולגי. ויקטור אולגי היה זה שבסופו של דבר כתב את הספר שהיה, שקנו אותו יותר מהכל. אחיו היה חשוב מאוד בתהליך גם כן. וגם כאן, הם, כמו שאתם רואים מהדיאגרמה הזאת, הם בעצם טוענים שארכיטקטורה טובה היא ארכיטקטורה שמגיבה לסביבה שלה, ומגיבה לתאורה ולטמפרטורה, לסוג הטמפרטורה, האם זה חם, האם זה חם ולח, האם זה חם ויש, כל נושאים כאלה שהאדריכלים נתקלים בהם עד היום. זה בעצם התחיל בתוך הדיון הזה בשנות ה-40 המאוחרות, בשנות ה-50, וגם זה היה חלק מהשיח על סביבה, ובעצם על עיצוב סביבתי. גודל גם התעניין מאוד בשאלה של מה זה סביבה מבחינה אנושית. זאת אומרת, הטענה שלו הייתה זה שכן, אנחנו צריכים שיהיה לנו נעים ונוח מבחינת התאורה וטמפרטורה, אבל גם שיהיה לנו נוח מבחינת האנשים מסביבנו. לפעמים אנחנו צריכים מקומות להתבודד בהם, לפעמים אנחנו צריכים מקומות לחברתיות. ואחד הדברים שהטרידו אותו ואת הקולגות שלו היה בעצם איך לדעת מה אנשים צריכים. או במקרה שלהם, כיוון שהם עיצבו הרבה בתי ספר, איך לדעת מה ילדים צריכים. ואחד הדברים שהם עשו היה פשוט לנסוע למקומות שבהם הם תכננו בתי ספר, ולפתוח את הדיון בבית הספר, או יותר ספציפית בפרוגרמה של בית הספר, לקהל הרחב. כאן אנחנו רואים אותם עובדים עם ילדים, אבל הם גם דיברו עם הורים, וגם עם הורים, וגם עם כל מי שהיה מוכן לעבוד איתם. הם בדרך כלל נשארו בעיר לפחות שבוע. במילים אחרות, הם ניסו לשתף פעולה כדי להבין טוב יותר, לעשות אנליזה טובה יותר, אלכסנדר היה קורא לזה, של הבעיה, כדי שאחר כך, כשהם באמת חזרו למשרד ותכננו את הבניין, התקווה שלהם הייתה שהסינתזה שלהם תכניס כמה שיותר מהצרכים האמיתיים, ולא רק את הצרכים שהם חושבים שאנשים רוצים, אלא באמת צרכים שאנשים הציגו בפניהם. הם עשו את זה בצורה מאוד מאוד מעשית, המטרה שלהם הייתה לתכנן בניינים טובים, ולתכנן כמה שיותר בניינים בתור משרד אדריכלי, אבל היו לא מעט אנשים שהתעסקו בשאלה הזאת בצורה יותר תיאורטית, עם מקצועות של סוציולוגיה ופסיכולוגיה, צמחו מאוד תוך כדי מלחמת העולם השנייה, באמת פרחו אחרי המלחמה, פתאום היה הרבה כסף ותשומת לב לשאלות על מה זה אנשים ואיך הם מתנהגים ולמה הם מתנהגים בצורות מסוימות. ובשנות ה-50 השאלות היו יותר כלליות, זאת אומרת, התייחסו לאנשים בתור כל האנשים אותו דבר, אבל בשנות ה-60 היה שינוי מהותי. בשנות ה-60, כמו שאני מתאר לעצמי שרובכם יודעים, היו שנים מאוד סוערות בארצות הברית, הרבה דברים שאנחנו רואים עכשיו שוב בערים בארצות הברית קרו גם אז, קריאות לשוויון זכויות בין מיעוטי, בין שחורים ולבנים, בין נשים וגברים, כל מיני סערות פוליטיות. ואחד הדברים שקרה, אחת ההשבעות של זה על מדענים היה שהם התחילו לשים לב לקבוצות שונות בתוך האוכלוסייה, והתחילו לחשוב לא רק על אנשים באופן מאוד תיאורטי, אלא על אנשים ספציפיים, זאת אומרת על נשים שחורות, או על אנשים עם מעט השכלה והכנסה נמוכה. הלאה. בתחום לקבוצות האלה, הרבה מהמדענים האלה גם היו מאוד פוליטיים בגישה שלהם, ואחד הדברים שקרו מזה, שיצאו מזה, זה שהם יצרו קשר עם הרבה אדריכלים, ויצרו שיתוף פעולה מאוד מעניין, וגם הוא נקרא environmental design, או עיצוב סביבתי. ויש קבוצת מחקר, שקראתי Research Association, ולפני שנה וחצי הם חגגו 50 שנה בכנס מאוד מפואר בניו יורק, הייתי שם, זה היה מאוד מרגש.
אז בעקבות שיתוף הפעולה הזה, הסטודנטים לארכיטקטורה התחילו ללמוד על מחקר, התחילו ללמוד על איך מבינים את הצרכים של אנשים, המושג של user need, שזה גם משהו שיכול להיות שאדריכלים פעילים נתקלו בו בצורות שונות, נעשה מאוד מאוד חשוב. אלה פשוט דוגמאות מהרווארד, של איך בעצם סטודנטים התאמנו בדברים כאלה. ועם הזמן בשנות ה-60, גם לא מעט סטודנטים ואדריכלים צעירים לקחו את הרעיון הזה שצריך בעצם לתכנן לאנשים עצמם ולא לאסתטיקה של הבניין, צעד אחד קדימה, ולא מעט מהם בחרו ממש לצאת מתוך העולם של הארכיטקטורה, או העולם המקצועי, ולעסוק במשהו שהוא בין עיצוב לבין עבודה סוציאלית. אתם רואים כאן ציור שציירו עם ילדים, במקרה הזה בניו יורק, שוב, בניסיון לאפשר להם לתת ביטוי לצרכים שלהם ולרצונות שלהם, כדי שהסביבה שלהם תתאים להם יותר. שנות ה-60 ראו עוד שני שינויים שאני אתייחס אליהם רק בקצרה. אחד זה ההבנה עמוקה יותר של הסביבה מבחינת שמירת טבע. באמת שינוי מהותי בהבנה של מה תפקיד האדם מול הסביבה במובן של אקולוגיה, במובן רחב יותר. וגם זה השפיע על השיח על environmental design. זה הספר המרכזי בתחום הזה עד היום, ספר שפורסם על ידי אדריכל נוף שעבד באוניברסיטת פנסילבניה, Design with Nature, מ-1969. צר לי, אבל אני צריך לקצר בעניין הזה. ועוד משהו שחלק מהשיח הזה בשנות ה-60, הוא שאלכסנדר ואחרים, שוב אני משתמשת בו בתור דוגמה, התחילו לחשוב שוב על הרעיונות המקוריים שלהם, בעיקר על הרעיון שתכנון או עיצוב, זה אנליזה וסינתזה, והתחילו להציע מתודות מורכבות יותר, ותיאורים מורכבים יותר של מה זה תהליך התכנון, אבל תיאורים שעדיין, מבחינתם לפחות, יצרו מצב שבו אנשים אחרים יוכלו לשתף פעולה. אז אלכסנדר ב-65 פרסם את המאמר הזה, A city is not a tree. אני לא לגמרי מבינה את המתמטיקה שלו, וזה לא כל כך משנה. הפואנטה פה היא זה שהוא עושה משהו קצת יותר מורכב. ומה שחשוב לי להגיד זה שהרבה מתוכנות המחשב שאדריכלים משתמשים בהם עד היום, מבוססות על המתמטיקה הזאת. והוא אחר כך אפילו הלך צעד אחד קדימה, ובמקום לחשוב על אנשים ועל מה הם צריכים, התחיל לטעון, ועדיין טוען, שבעצם בסביבה עצמה יש מה שהוא קורא להם patterns, זאת אומרת, יש תבניות מסוימות שחוזרות על עצמם, ושבעצם התפקיד של האדריכל או האדריכלית, הם לגלות את התבניות האלה ולהביא אותם לפני השטח, שוב, זו פעולה ששמה הרבה תשומת לב לסביבה ולאנשים, ופחות לאסתטיקה של האדריכל או האדריכלית עצמם. אז אלה קצת דוגמאות על קצה, ממש על קצה המזלג. אבל לפני שאני אמשיך, אני רק רוצה לסכם אותם שוב, כדי שנוכל לדעת כולנו בדיוק במה מדובר. בעצם מה שאני טוענת זה שבשנים האלה, בשנות ה-50 וה-60 בארצות הברית, השתמשו במילה environmental design לחמישה דברים שונים, וחלק השתמשו בהם, חלק תיארו במושג הזה כמה דברים, חלק השתמשו רק בחלק, זה השתנה מאדם לאדם. אבל קודם כל, שיתוף פעולה בין אדריכלים, מתכננים, אדריכלי נוף, וכל אדם שמתעניין בסביבה, ושיש לו איזשהו חלק בעיצוב הסביבה. העניין השני זה העניין של הנוחות של אנשים בסביבה שלהם. עדיין משתמשים בזה בארצות הברית, בדרך כלל אומרים, design of environmental controls. היום זה כבר בעיקר מיזוג אוויר ודברים כאלה. שלישי, הנושא השלישי היה המחקר וההבנה של התנהגות אנושית, של תרבות אנושית, של צרכים ורצונות אנושיים, ושיתוף פעולה בין מעצבים ואדריכלים ומדענים שעוסקים בזה.
נושא רביעי, כמו שהזכרתי, ההבנה של עולם הטבע, הבנה עמוקה יותר של אקולוגיה ושימוש בידע מאקולוגיה בתוך תכנון אדריכלי. והאחרון, העניין הזה של ניסיונות ליצור מתודות רציונליות מאורגנות שיאפשרו לאדריכלים ולאחרים באמת לנהל את שיתוף הפעולה הזה שהנושאים אחרים העלו. עכשיו, אם אתם חושבים על חמשת הדברים האלה, אז אחד הדברים שאני מקווה שברורים, שצצים מיד, זה שזו תיאוריה מאוד מאוד מוזרה של ארכיטקטורה, משתי סיבות. קודם כל, כל מה שאמרתי לא מדבר בכלל על אסתטיקה, להפך, בורח מאסתטיקה, ובשום שלב אין כאן תיאור של איך הבניין נראה, ואיזה צבע הוא, איזה סוג של בניינים. והאמת היא בינינו, זה שרב הבניינים שהאדריכלים שהאמינו ברעיונות האלה תכננו, נראו כמו אדריכלות אירופאית. זאת אומרת, מבחינת סגנון, הם היו מאוד מאוד מודרניסטים. הדבר השני שמוזר פה, זה שבעצם התיאוריה הזאת, הרעיונות האלה, כל הזמן מורידים את התפקיד של האדריכל במקום להעלות אותו על נס. זאת אומרת, בכולם האדריכל צריך להקשיב לאחרים, האדריכלית צריכה לשתף פעולה, הידע צריך לבוא מנושאים אחרים. ובעצם אני מקווה ששני הדברים האלה מסבירים למה לא מעט אדריכלים ב-67, כשהמוסד האדריכלי בעצם הציע שזה יהיה, שאלה יהיו הרעיונות המרכזיים בארכיטקטורה, לא מעט אדריכלים קמו ואמרו, רגע, זה לא מי שאנחנו. אנחנו כן אומנים, ואנחנו כן מתעסקים באסתטיקה, ואנחנו כן, יש לנו תפקיד יותר חשוב מרק לשתף פעולה. אז מה שעניין אותי בעצם זה למה. למה לטעון, למה בכלל ללכת לכיוון הזה, ולהציג תיאוריה של אדריכלות, שהיא בעצם חותרת תחת העמדה והמעמד של האדריכלים. וכאן אני צריכה לחזור למה שאמרתי קודם, לעובדה שהאדריכלים האלה לדעתי, הם היו מאוד קשובים לרעיונות פוליטיים ומדעיים בארצות הברית, ובעיקר לפילוסופיה שנקראת פילוסופיה פרגמטית, לגישה פוליטית שנקראת גישה וגישה פוליטית שנקראת גישה פרוגרסיבית, ואני אוסיף אחר כך גם קצת רעיונות של עיצוב סביבתי, אני אגיע לזה אחר כך. הדמות המרכזית שצריך להכיר, אם רוצים להבין פילוסופיה פרגמטית, בעיקר בהקשר של ארכיטקטורה, זה את ג'ון דיווי, שכתב על הרבה מאוד נושאים, גם מאוד, כתב הרבה על חינוך, ולמי שמתעניין בחינוך לדמוקרטיה, אז הוא הכותב המרכזי. אבל לענייני ארכיטקטורה, מה שמעניין, זה שדוי טען שמבחינה ביולוגית אנחנו רגילים לפרק את הסביבה שלנו, לפרק את העולם שלנו לחלקים חלקים, כי אנחנו לא מסוגלים להבין אותו בצורה הוליסטית. יותר נכון, קשה לנו להבין אותו בצורה הוליסטית. אז מבחינתו, העבודה הזאת של להבין משהו בצורה הוליסטית, לחבר בין חלקים שונים, לראות את התבנית שנמצאת בתוך איזשהו מצב, או מה שהוא קרא experience, בתוך האינטראקציה בינינו ובין העולם, זה מבחינתו הוא הדבר שמותר האדם מן הבהמה. זאת אומרת, זה הדבר שאנשים ונשים יכולים לעשות, הם יכולים לחשוב, במילים אחרות הם יכולים לראות דברים בצורה הוליסטית. אז הגישה שלו הייתה שהפילוסופיה ותיאוריה וכן הלאה, צריכים לעזור לאנשים כמה שיותר להיות מסוגלים לראות דברים בצורה הוליסטית. ולכן הספר החשוב שלו שפורסם ב-1910 הוא נקרא How We Think. והוא בעצם ניסה פשוט לתאר מחשבה שמצד אחד רציונלית ומצד שני מאוד נטועה בתחושות וברגשות שהסביבה מעלה בנו, ותיאר, מבחינתו, הגישה הבסיסית שלו הייתה, זה שאנחנו חושבים כשאנחנו נתקלים בבעיה,
ובעיה זה מצב שאנחנו בעצם לא מבינים משהו על העולם, ותהליך המחשבה הוא תהליך שבו אנחנו מציעים איזושהי הצעה, איזושהי תיאוריה, כמו שאני הצעתי לגבי זה שבעצם הסיפור צריך לכלול את הבוזר, ואז גיליתי שזה בכלל לא נכון, אבל מבחינת דוי, זה בעצם התהליך של מחשבה, זה בעצם התהליך של להיות אדם, אדם חושב ואדם אדם מלא, אדם שלם בחיים שלו. עכשיו, לדוי העניין הזה היה מאוד מאוד חשוב ברמה הפילוסופית, אבל גם במובן המעשי. הוא מאוד מאוד דאג יחד עם אחרים שהקפיטליזם משתלט על אנשים בעולם, שבעצם זה שאנשים נעשים פועלים, ושוב, כאן הוא דומה לתיאוריות אירופאיות, שעצם העניין של להיות פועלים ולהיות חלק מהעולם החומרי של הקפיטליזם מונע מאנשים להגיע לחיים השלמים האלה, להבנות העמוקות של החיים. ולכן מבחינתו, לחנך אנשים למחשבה עמוקה יותר, לחנך אנשים לשים לב לדברים ולחשוב על דברים, ולשתף פעולה עם אנשים אחרים ולדבר איתם על משמעות החיים, זה היה הכלי החשוב ביותר לשמור על הדמוקרטיה ולדחות קצת את הבעיות שקפיטליזם מביא איתו. וזה במהות של, זה המהות של הגישה הפרוגרסיבית, שבעצם לא צריך להרוס את הקפיטליזם, לא צריך להביא לשינוי מהותי בצורת הממשל, כמו שמרקס ואנגל טענו, ושלא מעט אדריכלים אירופאים האמינו, אלא שצריך לעבוד בתוך הקפיטליזם, אבל לאזן אותו עם מחשבה יותר הוליסטית, לאזן אותו עם הבנה יותר טובה, עם דיור יותר טוב, עם תנאי עבודה יותר טובים, עם כל הדברים שמאפשרים לאנשים לחיות חיים טובים יותר, כדי שגם הכלכלה תמשיך, אבל גם אנשים ימשיכו להיות אנשים. ואני מקווה שברור שאנשים שאני סיפרתי עליהם ואחרים שלא היה לי זמן לספר, בעצם האמינו יחד עם דוי שזאת הגישה הנכונה בחיים, שאין צורך ליצור מהומות גדולות, אבל שכן צריך דרך הארכיטקטורה ודרך התהליך של הארכיטקטורה לקדם את ההזדמנות של אנשים לחשוב על העולם, להבין את העולם, ליהנות מהעולם, ולהיות במצב של בלנס, במצב של שיווי משקל עם העולם שסביבה. כפי שהזכרתי קודם, כל הרעיונות האלה התחברו בשביל מנפורד ובשביל אחרים, יחד עם רעיונות שבדרך כלל מתייחסים אליהם בתור תכנון, סליחה, regional planning, זאת אומרת תכנון אזורי, ובמיוחד הרעיונות של מישהו בשם פטריק גדס, שהוא זה שגם האמין כמו דוי, שבעצם היצירה של אמנות, היצירה של הבנה הוליסטית של העולם, היא המטרה העילאית. הוא זה שפירט יותר לפרטים את העובדה שהחיים האלה יכולים לקרות במצב שבהם אנשים חיים בשלום ובשלווה עם הסביבה שלהם, ובמיוחד הוא התעניין בסביבות שונות שאנשים חיים בהם, הוא גם התעניין באנשים בעיקר בתעסוקה שלהם, והרעיונות שלו, במיוחד כפי שמנפורד הבין אותם, בעצם הכניס את העניין של סביבה וחיבר בין הרעיונות הפרגמטיים והפרוגרסיביים של דוי ושל אחרים לבין ארכיטקטורה. ואני מצטערת, נעלמו לי כאן הנוטס, אבל בעצם הגעתי לסוף העניין. רציתי רק לחזק שוב שיש כאן גישה שבעצם לא באה מארכיטקטורה, אלא באה מרעיונות פוליטיים, ושהובאה לתוך ארכיטקטורה.
ואחד הדברים שעניינו אותי במיוחד, זה העניין הזה של למה בעצם הרעיונות האלה נעלמו, מה קרה להם. אני חושבת שהתחלתי לענות על השאלה, בזה שהזכרתי קודם, שאנשים האלה, בגלל המקור של הרעיונות שהם, לא כל כך התעסקו באסתטיקה, לא עסקו בסגנון, ולא נתנו לאדריכל מעמד מאוד מיוחד, ושזה היה מאוד מאוד בעייתי. אבל אני רוצה רק להעיר עוד משהו אחד, וזה שהרעיונות של דוי נכתבו, ושל גדס נכתבו בתחילת המאה ה-20, והם יכלו לדמיין שהמדע הוא משהו מאוד עם שיווי משקל בין הצרכים של אנשים ובין מחשבה רציונלית וכן הלאה. אחת הבעיות של environmental design זה שזה התפתח באמת בשנות ה-50 וה-60, ואז מדע בארצות הברית כבר קיבל גוון אחר לגמרי. והקולות שקראו למדע להיות מאוד מדויק, מאוד פוזיטיביסטי, מאוד ספציפי, היו הרבה יותר חזקים. ולכן לא מעט מהרעיונות שאפשר לראות את בבסיס שלהם גישה הרבה יותר אנושית או הומניסטית, קיבלו גוון מאוד מאוד דטרמיניסטי, מאוד מאוד רציונלי ומאוד מאוד עדוק. לדוגמה, אלכסנדר, הרעיונות שלו, אנשים שלא הכירו את הרעיונות בבסיס, הבינו את זה בתור גישה מאוד מאוד קרה לארכיטקטורה. זאת עוד סיבה שהדברים האלה, הייתה כל כך הרבה התנגדות אליהם בשנות ה-60, ושהמושג של environmental design בתור גישה לארכיטקטורה, לדעתי לפחות, נעלמה מארצות הברית. אני חושבת שהשאלה המתבקשת היא, האם אנחנו יכולים לחזור אחורה, האם אנחנו צריכים לחזור אחורה, וזאת שאלה שאני לא עונה עליה, אני חושבת שזה לא התפקיד של היסטוריונית, התפקיד שלי היא בעצם להאיר את המהות של המושג ואת השאלות שאני שאלו לגביו, ולתת לאדריכלים ואדריכליות ואחרים בכל סיטואציה להחליט. אני רק אומר, וזה גם בתגובה לדברים שקורים היום סביבנו, ואני עכשיו בארצות הברית, אז הדברים האלה במיוחד, וגם כשהייתי בירושלים, גם הייתי בהפגנות שם, זה לא שאני חושבת, העניין הזה של ההתעמקות בשיתוף פעולה, בשיחה בין אנשים, והחשיבות שניתנת לאנשים לחיות חיים מלאים, ולחוות את העולם שלהם בצורה גם רציונלית וגם אמוציונלית, אלה שני דברים שאליי מאוד מאוד מדברים, והייתי רוצה לראות יותר מהם בעולם. תודה. תודה רבה, אביגיל, על ההרצאה המרתקת. אני ממש למדתי המון דברים שלא ידעתי קודם. אני שמחה שיש לנו פה הרבה מאוד מאזינים שהם גם מהתחום שלך וגם מתחום עיסוקך. אחד מהם הוא ירמי הופמן. היי ירמי. שלום. אני רוצה להזמין באופן חגיגי את ירמי. אני רוצה לשאול, ברור, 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 יש לי מיליון שאלות. בשאר הצופים שירמי ואני היינו סטודנטים יחד, וזה היה די מזמן. שנה, שנתיים. תקשיבי. כן, זה הכל. קודם כל, נורא. ואתה נעלם מירמי. היה לי ממש מרתק. דברים טובים, אני נעלם. שומעת? עכשיו כן. שומעים? זה אמרתי רק שהיה מרתק. כתבתי לי הרבה דברים. אני רוצה ללכת, לקחת, להרים כמובן, להנחתה את האמירה על גדס. כמובן בהקשר המקנו, כי הוא אחד האנשים שבאמת מחברים את השיח, מה שאת קוראת, environmental, הסביבתי, והמודרנה, בהקשר שאנחנו מכירים מאוד טוב. וגדס באמת הגיע, גדס, שהוא מושפע ממאמפורד וכולם, מהתפיסה הזאת של,
פרגמטיזם, פרוגרסיביות, נעלמת לי שוב. בעצם סוג של מדע, הרצון של הארכיטקטורה להיות איזה מדע גנרי, להיות איזושהי נוסחה מתמטית שעובדת בכל מקום. האדריכלות הבינלאומית לא כצורה, אלא כרעיון, בכל מקום שאנחנו בוחנים מודרניזם, אנחנו תמיד בודקים, נגיד, כשאנחנו עובדים עם אונסקו על אתרי מורשת עולמית מודרניים, תמיד אנחנו בודקים את ההקשר המקומי. זה תמיד הדבר הכי מרתק והכי מעניין, וגם מרתק לראות שהוא אף פעם לא הלך לאיבוד, הוא תמיד מתממש באיזה מקום. אז אני רוצה לשמוע אותך בתוך הראייה רחבה, אולי learning from America כזה, לא בהקשר של הפוסט, איך את רואה את זה? אז קודם כל תודה על השאלה, כי היא נותנת לי הזדמנות לדבר באמת על משהו שמאוד מאוד מעניין אותי בזה. אני חושבת שצריך תמיד לזכור שכשאנשים טוענים טענה, הם טוענים אותה ביחס לטענות אחרות שנמצאות בשיח שבו הם נמצאים. אנשים, ההבנה של ה-environmental designers בארצות הברית של גדס, הייתה זה שהוא באמת התייחס למקומיות ולדברים מקומיים, והסיבה שזה היה חשוב להם זה שמבחינתם גרופיוס ומיס ונדרוי ולא מעט אנשים במומה וכן הלאה, כן טענו שיש תשובות אולטימטיביות. זאת אומרת, אני שמחה לדעת שזה לא מובן מאליו שיש תשובות כאלה, אבל האנשים האלה כל הזמן בעצם, בין אם זה נכון ובין אם זה לא, אצלם בראש הם צריכים להראות שאין תשובות, אין international style, אין משהו כזה, ולטעון שצריך לשים לב למקומיות, וש... הסביבה והאזור הם חשובים, הייתה טענה קצת, שהיה קצת קשה לטעון אותה בארצות הברית בזמן הזה. זאת אומרת, מאמפרד לדוגמה, המוזיאון לאמנות מודרנית ארגן דיון, מאמפרד השתתף בו, וניסה באמת לטעון שצריך לשים לב למקומיות, ואחרים שם ירדו עליו, אם מותר לי. זאת אומרת, אז זה שהם ביססו, אז הפואנטה שלי היא שהם צריכים לבסס את כל זה וליצור כזאת תיאוריה גדולה, דווקא בגלל שזה לא מובן מאליו. אני מקווה שעניתי לך. כן, כן, כי... אז להביא את גדס, להביא את גדס, לנו זה נראה נורמלי, כאילו, כי אנחנו מכירים את העבודה שלו בארץ, ולהם זה גם נראה נורמלי, הם העריצו אותו. אבל הקולות הבולטים בשיח האדריכלי בארצות הברית אחרי מלחמת העולם השנייה, התייחסו אליו בתור איזה תימוני מסקוטלנד, שלא באמת יודע על מה הוא מדבר. אז... טוענת... אבל אולי נרשה עוד שאלות. שזה היה בעצם סוג של... כן, אוקיי. סוג של... גם סוג של התרסה, אבל יותר מזה, סוג של עמידה על איזושהי תפיסת עולם שנראתה להם נכונה יותר לארצות הברית, שהייתה מבחינתם נטועה יותר, גם בפילוסופיות וגם בפוליטיקה, וגם בגודל של ארצות הברית. ארצות הברית היא מדינה עצומה, שמאוד מאוד שונה ממקום למקום, ובטח מצד לצד, אז זה נראה להם הרבה יותר נכון, ולא מעט מהם הרעיונות שהגיעו מגרמניה היו מאוד מעניינים ומרתקים. הם לא דחו אותם על הסף, אבל הם היו נטע זר בעולם האמריקאי, והיה צריך להיזהר מהם, והיה צריך לעדן אותם ולהתאים אותם לארצות הברית. ואני טוענת ש-environmental design הייתה דרך אחת לעשות את זה. כן, אני חושב שגם במידה מסוימת הם לא טעו, כי ההיסטוריה מלמדת שהארכיטקטורה הופכת להיות גנרית, זה פשוט קורה. מזה הם הכי פחדו. מגנריות, הגנריות זה היה הדבר שהכי הדאיג אותם,
ושהם ראו בתור סוף התהליך של הבאה של סגנון. ומבחינתם הם מדברים על, על ה-international style בתור הסגנון המודרניסטי, ולא מעט אנשים דיברו על זה ככה, זה יוביל לגנריות, ואת זה חייבים להפסיק. אביגיל, אני אשמח להתייחס לאולי פעם נוסף בהרצאה שלך, שקצת ככה דיברת עליו, ואני חושבת שאפשר להעמיק בו רגע יותר. את דיברת על ההשפעות האירופאיות האלה שהגיעו בעצם לארצות הברית, אבל מעניין אותי דווקא להתרכז בהשפעות האמריקאיות שהגיעו לכאן. כן. ואז אנחנו כמובן כאדריכלים תמיד חוזרים חזרה ל-Learning from Las Vegas, אבל גם לרעיון של הפוסט-מודרניזם והסוברביה שהתחילו לזרום לכאן, ובאמת קראו לזה השפעות אמריקאיות לכל דבר ועניין, גם הרעיונות בסוף של המגדלים, מגדלי המגורים שהם כבר משולבים עם מולים, וכל הרעיון האמריקאי של הקפיטליזם. אז אני רוצה דווקא להתייחס להקשר הזה, לרעיונות האלה שהגיעו לכאן, והאם את רואה באמת את ההקשר הישיר לארצות הברית, או שאת חושבת שמשהו כאן הושפע דווקא מהפוליטיקה המקומית, או הייתי רוצה שרגע תתייחסי לנקודה הזאת בזמן דווקא של ההיסטוריה המקומית שלנו, שבה הסתכלנו לכיוון ארצות הברית. אני חושבת שאחד הדברים שחשוב לזכור על ארכיטקטורה, זה שרעיונות מילוליים הם מאוד מאוד חזקים, אבל שארכיטקטורה בנויה מדברת הרבה יותר חזק. כל מי שהיה בסטודיו לתכנון בפקולטה לארכיטקטורה, במיוחד מי שיצא לו ללמד, יודע שאפשר לדבר שעתיים, ואז סטודנטים או אדריכלים רואים תמונה אחת, והרבה יותר קל להעתיק אותה. ואני לא חושב שזה בהכרח דבר רע. אני חושב שאנחנו לומדים דברים בצורה ויזואלית, ובצורה חומרית, ובצורה תלת-מימדית, שאנחנו לא יכולים לשים במילים. בזה אני מסכימה עם דוי, שאנחנו צריכים חוויה הוליסטית. אבל זה כן נכון שיש לנו את הנטייה לראות דברים בנויים. ואי אפשר להתעלם מהעובדה שאחרי מלחמת העולם השנייה, ארצות הברית היא המקום היחיד שבאמת בונה. זאת אומרת, ארצות הברית מלחמה, ניצחה במלחמה, הייתה בצד המנצח, אבל השותפות שלה, אנגליה וצרפת ואחרות, הן בחורבות, הן צריכות לבנות מאפס, וארצות הברית לעומת זאת ניצחה במלחמה, ולא היה שום קרב על אדמת ארצות הברית. הם יכולים להמשיך לבנות. ולא רק זה, אלא ש... ארצות הברית לפני המלחמה הייתה ב-recession עמוק, ב-depression עמוק, סליחה, זו מילה שאני צריכה לדעת אותה, אבל בשבר כלכלי עמוק, ודווקא המלחמה הוציאה אותה מהשבר הזה, יצרה אופציות לפיתוח ולבנייה מדהימות וחדשות, והשנים, מה שנקרא post-war, סוף שנות ה-40, ה-50, ה-60, עד תחילת שנות ה-70, זה אחת התקופות הכי טובות בארצות הברית מבחינת בנייה. אז זאת אומרת, אני חושבת שבהחלט מה שקורה זה שהאדריכלים גם בישראל וגם באירופה, שם אני מכירה את זה עוד פחות, פשוט לא רק רואים דברים, לא רק שומעים דברים, לא רק שומעים רעיונות, אלא גם רואים בניינים שממש נבנים, ואין מה לעשות, אנחנו מגיבים לדברים האלה, וזה חלק, אנחנו מביאים את זה איתנו כשאנחנו מתחילים להסתכל על דברים. זה לא המצב בשנות ה-30, ששם אין כמעט אדריכלות מודרנית או מודרניסטית בארצות הברית, מסתכלים לאירופה, ושם יש כמה דוגמאות שהם מביאים אותם. אני מקווה שזה ענה לשאלה שלך. כן, לחלוטין, ואולי רגע, אבל נחדד את הנקודה או את הקשר בין האדריכלות הבנויה לפוליטיקה שמתרחשת באותו זמן, באותו מקום. אולי רגע תחדדי לנו גם את זה. אני חושבת שכשאנחנו מדברים אחרי מלחמת
סליחה, תני לי לחשוב רגע, כי מהכיוון הזה חשבתי פחות. אני חושבת וההכרה שלי של אדריכלות ישראלית היא פחות עמוקה משל אדריכלות אמריקאית בשלב הזה. אני חושבת שיש שני שלבים אבל בישראל. יש מה שקורה לפני 77 ויש מה שקורה אחר כך. ולפני 77 יש מערכת ציבורית חזקה מאוד, שבונה דיור ציבורי, זאת אומרת, מרבית האנשים גרים בדיור ציבורי, ושם המודלים הם מודלים אירופאים ופחות אמריקאים. זאת אומרת, מודלים שאולי עברו אמריקניזציה מסוימת, אבל הם מודלים כן של בנייה ושל גם של אסתטיקה מאוד מרוכזת. אני חושבת שאחרי שפוליטית משתנים, המערכת משתנה בארץ, וזה מתחיל קצת קודם, זה אף פעם לא קורה ביום אחד. אז המודלים האמריקאים שאף פעם לא הגיעו לכזה לריכוזיות כמו שנוצרה באירופה, נעשים הרבה הרבה יותר מעניינים. כי בעצם, אם מסתכלים על אדריכלות אמריקאית, וזה היה ככה בבסיס של מה שדיברתי היום, אבל אולי לא הדגשתי את זה מאוד, זאת כל הזמן הבעיה. זה כל הזמן העניין שהם מתעסקים איתו. איך מצד אחד לנצל את היתרונות של בנייה ריכוזית, של ארגון, של ממשלה מאורגנת וכן הלאה, כי לבנות בקנה המידה שהעולם המודרני צריך, אי אפשר אחד אחד. ומצד שני, להמשיך לאפשר לאנשים את חופש הבחירה, את חופש הביטוי, את הפרידום שהאמריקאים כל כך כל כך מאמינים בו. וזה מתח שהוא מאוד, אני חושבת שקיים בכל מקום, בארצות הברית הוא כמעט תמיד נוטה לכיוון, אוקיי, ניתן לך לבחור, נבוא ונשאל אותך מה אתה רוצה. ואני חושבת שבמקומות אחרים, כולל ישראל, הפוליטיקה משפיעה איפה אנשים נופלים על הספקטרום הזה, וככל שמתקרבים לספקטרום של אנשים צריכים לבחור בעצמם, צריכים את חופש הבחירה וכן, אז הדוגמה האמריקאית נעשית הרבה יותר חזקה. אז אני מייחסת את זה ל-77, אבל יכול להיות שאני פה פשוט טועה בהיסטוריה הישראלית, אם כן אני מתנצלת, אבל אני חושבת שזאת השאלה. השאלה שאני שואלת אותה על פוליטיקה זה, האם השיח הוא יותר על משהו ציבורי, על איך כולנו ביחד, או האם השיח הוא יותר על הצרכים האישיים של האדם, והשיח הוא תמיד על שניהם, אבל איפה הבאלנס משפיע מאוד על איזה דוגמאות אנשים מחפשים. כי בארצות הברית הבאלנס הוא לא, אין באלנס, הוא תמיד לכיוון האישי שלך. גם אני חושבת שאולי באופן פרדוקסלי, הקפיטליזם או האופן המאוד אישי שלך, הוא מאוד מהיר, כלומר יש בניין ובום טרח ומטר רבוע. הראייה ההוליסטית הזאת היא הרבה יותר מורכבת. בדיוק. היא צריכה מיילג' מאוד מאוד ארוך בשביל לקיים את עצמה. ואת זה אנחנו יכולים אפילו רק לפעמים לראות בדיעבד, אז זה גם הרבה מאוד חומר למחשבה ולכן הפרויקט הזה ריתק אותי במשך עשור. זאת אומרת, הסיבה שיכולתי להתעסק בו קודם בתור דוקטורט, ואז בתור, עד שהוא התפתח לספר, שזה בסך הכל היה יותר אפילו מ-10 שנים, היה בגלל שאני כן מאמינה בזמן ובתשומת לב ובמחשבה עמוקה, וכן נרתעת מהרבה הדברים שקורים מהר. ומצד שני, הקושי של להבין את הקושי שלהם לטעון בעד מורכבות, עזר לי להבין למה לי כל כך קשה לטעון בעד מורכבות, ולמה אני עובדת כל כך קשה עם הסטודנטים שלי, לגרום להם רגע, בוא נראה גם את הצד השני. אני חושבת שזאת מחויבות שאנחנו צריכים להתחייב אליה, בתוך ידיעה שברוב הזמן אנחנו לא נצליח, ושהמהירות והפשטות והמטר המרובע ינצחו, אבל שעדיין חייבים להמשיך ולהתעקש אליה. כשעדיין הייתי בברקלי, מצאתי את עצמי מצא מאוד מוזר, שניסיתי להסביר את הרעיון הזה לסטודנטים, ובסוף אמרתי, אם תשמעו מה שאני בעצם מנסה להגיד לכם, זה משהו, זה משהו מהתושבה, לא עליך המלאכה לגמור, ואני עכשיו לא אומרת את זה כמו שאני, אבל אתה גם לא יכול להימנע ממנה. זאת אומרת, אנחנו חייבים להמשיך לעבוד לקראת מורכבות, מתוך ידיעה שלא תמיד נצליח. אז בשביל זה לכתוב ספר על מורכבות,
ולספר לכם על זה בעברית קצת עקומה, ואני מתנצלת שוב, זו פעם ראשונה שדיברתי על זה בעברית, אבל זה היה לי מעניין מאוד לעשות את זה. אני חושבת שבנימה הזו אנחנו, אין נימה יותר טובה מאשר המשפט האחרון שאמרת, והראייה ההוליסטית שלך פשוט מדהימה בעיניי, ולמדנו המון המון. וגם העברית הייתה מאוד רעותה, אחת ההערות שקיבלנו מירון ולר, מאוד מעניין ורחוק מלמד, תודה רבה, אז... ואני רק אומר שאני באינטרנט, יש לי אימייל, ואני לא מבטיחה לענות בעברית, כי אני צריכה לעשות את זה אות-אות, אבל אני שמחה לענות לאימיילים ולשאלות. מצוין. אז תודה רבה, אביגיל. נשמח לפרסם דברים שלך גם אצלנו, וכמובן גם את ההרצאה הזאת יהיה אפשר למצוא אחרי זה בארכיון של... הארכיון הדיגיטלי של מעבדת המחקר שלנו. אז תודה רבה לך על ההרצאה, ואנחנו נשמח מאוד לשתף פעולה גם בהמשך. ואני רוצה להזמין את כל הצופים בבית לשבוע הבא. יש לנו הפעם כתגובה לתערוכה שנמצאת אצלנו, האורבניסטים פול קרנץ ומוטי רוימי בשיחה עם עוצרת התערוכה האדריכלית סברינה צגלה, שגם המליצה עלייך, ששמע אותך בתל אביב. אנחנו נדבר איתם על האם תל אביב טובה דיה, אז אני אשמח אם תצטרפו אלינו ביום שני בשמונה, ואני מאחלת לכל הצופים פה בתל אביב וגם בארץ כמובן וגם בארצות הברית להתראות בקרוב. תודה רבה שוב, אביגיל, תודה אירמי על תודה רבה, אביגיל, תודה רבה. ונשתמע. ביי ביי.